לנצל את ההזדמנות ולכבד אורח שכשנכנסתי התרגשתי לראות אותו. אסף, קום. אסף נעמת, בן 18 מסדרות, נפגשנו ביום ראשון במקרה. אצלו בבית, הבית שלו צמוד לבית שבו בעצם נפל קסם. החצר של הבית שלו, השער וכל הגדר של רסיסי קסמים. הוא בן 18, הוא הולך למכינה קדם צבאית, תבור, נכון? בקרוב. הוא פשוט ילד מקסים. כיף לראות אותך שוב פעם, אסף. טוב. תראו, הכנס הזה עוסק באמת בתקווה, בשינוי, באיך אנחנו מתייחסים לשינויים של קונספציה, שזה בעיניי הנושא המרכזי בחיים שלי. אני כל הזמן מחפש את הקונספציות שאנחנו תקועים בהם, שאני תקוע בהם בכל מיני נושאים. וכששואלים אותי, ופוליטיקאים תמיד נשאלים כזאת שאלה של מי האיש שהכי השפיע עליך. נכון, ציפי? כל הזמן שואלים את השאלה הזאת, מי האיש שהכי השפיע וכל מיני כאלה. אז האיש שבאמת השפיע עליי, ששינה בי הרבה מאוד דברים בדרכי החשיבה, שמו תת-אלוף יואל בן פורת, זכרו לברכה, שהיה מפקד 8200 ביום הכיפורים. האיש שהתריע, נכון, האיש שהתריע על המלחמה. והאיש הזה בעצם, כשאני הייתי בקורס קציני מודיעין, הוא נתן לנו סדנה של 3 ימים ודחף לנו לראש הכי עמוק את מה, הכי עמוק שאפשר, את איך בודקים את עצמך שאתה לא נמצא בקונספציה ואיך אתה עוסק בעניין. וזה יחד עם הספר של ברברה דוכמן, בעצם ככה יצרו אצלי את החשיבה השונה, ואני חושב שבסופו של דבר זה הדבר שאנחנו כל הזמן צריכים לעסוק בו, איך אנחנו שוברים את הקונספציות שאנחנו נמצאים בהן. כי מה לעשות, אם נחזור על אותן טעויות או ננסה לפתור את אותן בעיות באותן דרכים שלא הצלחנו, מן הסתם לא נגיע לפתרון. אבל מעבר להכל, וכאן אני קצת חלוק עם עוזי ארד, שאני מאוד מעריך, אבל אני חלוק על התפיסה, אני מאמין לפני הכל במנהיגים ובמנהיגות, ולא במתווכים ולא במעצמות, ולא עם כל הכבוד לכל מיני ועידות בינלאומיות. כי בסוף, תסתכלו, ישראל עשתה שלום עם מדינות ערב כשהיו שני מנהיגים שדיברו והגיעו להסכמות. כל הוועידות הבינלאומיות, מדריד, זה הכל, הכל בסדר גמור. ועידות, נחמדות, בסוף הן לא מביאות תוצאות. הסיפור האמיתי זה בסוף כשיש שני מנהיגים שרוצים לעשות שלום, שרוצים לקבל החלטות ושלא מפחדים לקבל החלטות, ובזה אני מאמין יותר מכל דבר אחר. וזה מה שכרגע אין לנו לצערי הרב לא בצד שלנו וכנראה גם לא בצד השני. אבל בואו נסתכל רגע על הצד שלנו, כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שלאורך כל השנים, באמת, מדינת ישראל, 70 שנה שהיא שואפת קדימה, זה אחד, שמעון פרס אמר את זה, שהתכונה הכי בולטת אצל היהודים זה חוסר שביעות הרצון. ובגלל שאנחנו לא שבעי רצון, אז אנחנו כל הזמן שואפים קדימה ומנסים עוד ועוד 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 ועוד. ובאמת, היו לנו הרבה מאוד מנהיגים בעלי שיעור קומה, הגיעו מבתים אידיאולוגיים שונים לחלוטין, אבל היה להם את הדבר הזה שבמשותף, שהם חלמו על העתיד, הם הסתכלו כל הזמן קדימה, שאלו מה הדבר הנכון לעשות, והייתה להם דרך כל הזמן, גם דרך וגם פעולה, ועשו פעולות גדולות, דברים גדולים, מבניית צבא ועד קליטת עלייה, מהפרחת השממה, ועד בניית מוסדות חברתיים מדהימים במדינת ישראל, תשתיות, צבא, הסכמי שלום, הנסיגה מלבנון, שזה אחד הצעדים בעיניי, אולי הצעד הכי משמעותי שקרה במדינת ישראל ב-20 שנה האחרונות, והקרדיט כמובן לראש הממשלה לשעבר אהוד ברק, שהלך בעניין הזה נגד כל המערכות וקיבל את ההחלטה הנכונה. ואני אומר לכם את זה כאחד שהיה קצין 4 שנים בלבנון בתקופה שלפני, וידענו שזה חסר תוחלת כל השירות שם, ואהוד ברק ידע לקבל את ההחלטה הנכונה. וגם תוכנית ההתנתקות, שגם היום כשכולם עוברים לדבר בשרה, אני חושב שזאת אחת ההחלטות הכי נכונות, וחשוב שגם המחנה שלנו יזכיר כל הזמן לכל אלה שרוצים להשקיע, שגם כשהיינו בעזה ירו קסאמים על שדרות. אסף לדעתי, אסף היה כבר היה, אבל גם אז ירו על שדרות מתוך עזה, ושוכחים שהילדים והמשפחות של כפר דרום ונצרים יצאו בנגמשים בשנים האחרונות, כבר לא יצאו ברכבים שלהם אלא יצאו בנגמשים, ושוכחים את מה שקרה בציר פילדלפי פעמיים, ושוכחים את כל זה שמנסים להשכיח מאיתנו, כך שגם היום אני אומר לכם שהתוכנית ההתנתקות הייתה נכונה וזה היה צעד הנכון. לא השלמנו אותה בצעדים מדיניים אחרים, אבל הצעד הזה כשעצמו
בעיניי הנכון. ובאמת, כל מנהיגי ישראל תמיד חלמו, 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 חלמו על הדבר הבא, איך ממשיכים לעשות, והיום, איך אתם אומרים ביידיש, אברוך? נכון? אתה יודע ככה אתם אומרים? אוי אברוך. אוי אברוך? חיליק, אתה לא יודע גם. וואלה, ראש הממשלה לא חולם, לא רוצה לעשות שום דבר משמעותי, לא מחפש איזה עתיד חדש, לא מייצר איזשהו פרויקט חדש, בעצם, תסתכלו מה אנחנו רואים, הרבה פילוג, הרבה הסתה נגד כל מיני קבוצות באוכלוסייה, כל מיני חוקים של הישרדות פוליטית, חוקים של שימור פוליטי, כל מיני חוקים שמסמנים ארגונים ואנשים, כמו החוק שעבר היום לפנות בוקר, פשוט חוקים שלא עוסקים באמת בחיים של האנשים. אגב, כל החקיקה של השבוע האחרון, תאמינו לי, לא תביא אפסילון של רווחה לצעירים במדינת ישראל, שזה הסיפור האמיתי, רבותיי. הסיפור האמיתי גם במדינת ישראל היום, זה הצעירים שמאבדים תקווה, וכל החקיקה הזאת פשוט לא עוסקת בהם ולא תחזיר להם שום תקווה. תסתכלו פשוט על רשימת החוקים שעוברת השבוע, פשוט אין סוף חוקים שלא קשורים לחיים של האנשים כאן. חוקים שחלקם, והנורא מכולם כנראה בחקק השבוע, זה חוק הלאום. ובאמת, כאילו, מדינה שיש לה את חוק השבות, היא לא צריכה לומר שהיא מדינה יהודית. זה בהגדרה, היא מדינה יהודית, כי רק יהודי יכול לבוא לכאן מכל מקום שהוא נמצא ולחיות בישראל. אז בהגדרה זו מדינה יהודית. אין, לא צריך יותר הסברים לדבר הזה. וכל החוק הזה, שהוא באמת מפלה ומפלג ויוצר שיח שלילי, כל המטרה שלו היא בעצם מטרה פוליטית, אין בה שום מטרה אמיתית שבאמת, או איזושהי בעיה שהחוק הזה נועד לפתור. וכמו שאני אומר, הממשלה הזאת באמת לא מתעסקת בעתיד שלנו, לא מנסה לחשוב איך היא פותרת בעיות של העתיד שלנו. אני חושב שהשאלה אולי הכי משמעותית, מעבר לצעירים, שאני באמת חושב שזאת שאלה עצומה במדינת ישראל היום, ולא מדברים על זה מספיק, אבל אחד הנתונים הכי מזעזעים שפורסמו בשבועות האחרונים היה ש-58% מהסטודנטים במדינת ישראל שוקלים לעזוב את המדינה. עכשיו, זה נתון שמדינת ישראל הייתה צריכה לעסוק בו יום ולילה. מהדורות החדשות היו צריכות להיפתח עם הנתון הזה, ואנשים היו צריכים לעסוק במה אנחנו עושים כדי שהדבר הזה לא יקרה, שהדור הבא, המוכשר, המוצלח, הסטודנטים, לא יחשבו על איך הם עוזבים את מדינת ישראל. לצערי הרב, אנחנו מתעסקים בחוק הלאום, כל מיני חוקים שבאמת בינם לבין החיים שלנו ובין העתיד שלנו, באמת אין שום קשר. והשאלה היא באמת, איך אנחנו מתכוונים לחיות כאן בין הים לבין הירדן, ומה אנחנו מתכוונים לעשות עם מיליונים של פלסטינים שחיים ביהודה ושומרון? מה אנחנו רוצים לעשות עם הדבר הזה? הם הרי לא ייעלמו לשום מקום, אנחנו לא נעלם לשום מקום. ואנחנו רואים שמשך עשור, ראש הממשלה שלנו, שנמצא קרוב לעשור בתפקידו, מלהטט בעניין הזה, פעם כן, פעם לא, פעם באנגלית ככה, פעם בעברית אחרת. פשוט לא מצליח לעשות שום דבר בעל משמעות בעניין הזה. אותו דבר, אגב, תסתכל על רצועת עזה, דיברנו על קונספציה. אנחנו כבר 11 שנים עם שיטות חמאס בעזה, ו-11 שנים של סגרים ומצור וכל מיני שיטות שנועדו להפריד את החמאס מהאזרחים, וזה לא עובד. אין מה לעשות, החמאס נשאר עם האזרחים, והאזרחים נשארים עם החמאס, כי גם עלינו אנחנו יודעים שכשמישהו לוחץ עלינו מבחוץ, אנחנו מתלכדים ומתאחדים. ואותה מידה גם הם, לוחצים עליהם מבחוץ, הם מתלכדים ומתאחדים, ואני לא מאלה שמאמינים או חושבים שעזה היא סוגיה פשוטה, להפך, היא סוגיה מאוד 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 מורכבת. רק כל המוכרי סיסמאות האלה שיושבים, לפעמים מוכרים סיסמאות של 4 מילים, תמיד אומרים לי, תיתן כותרת של 4-5 מילים. אז בעת עזה היא לא כותרת של 4-5 מילים. רק אלה יודעים לספר איך הם נפטרו אותה, אני פשוט לא מאמין בזה. אבל אני כן יודע שמה שלא עבד בסגר, ולא עובד בסגר, אולי יכול לעבוד דרך תקווה. דרך תקווה שתגרום לעזתים להתרחק מהחמאס, תגרום למתן אותם, תגרום לזה שהם יחששו שיש להם מה להפסיד, כי היום הם לא כל כך מוצאים את עצמם עם משהו להפסיד, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, תקווה שתמנע איתנו את המלחמה הבאה שלצערי הרב. אני מסתכל על המצב שאנחנו נמצאים, אני רואה את הדז'ה וו הזה של 2014, איך התגלגלנו למלחמה שלא אנחנו רצינו ולא הם רצו, וכל מיני הצהרות וכל מיני רטוריקה וביקורים ואמירות, שבסופו של דבר ידרדרו אותנו לשם לצערי הרב, ואני מקווה מאוד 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 שאני טועה.
לגבי יהודה ושומרון, אני חושב שאנחנו אומרים דברים מאוד ברורים במחנה הציוני. אנחנו לא מוותרים על חלום השלום, אנחנו יודעים שזה מורכב, זה קשה, אבל כל שינוי גדול הוא מורכב והוא קשה, וכל שינוי גדול שעושים, יש לו הרבה מתנגדים. אני יודע שבכל חיי, בכל פעם שעשינו איזושהי רפורמה באיזשהו נושא, ידעתי שאם אף אחד לא צועק, סימן שלא עשית הרבה. זאת אומרת, אתה צריך שמישהו בצד השני ירגיש שעשית משהו שכואב לו כדי שתבין שעשית משהו משמעותי. ואגב, היינו אצל האפיפיור, הנריק צימרמן ואני לפני כמה שבועות, והוא באמת ממש ממש מחויב לנושא השלום. האיש באמת גם מכיר את הפרטים, גם יודע, ודיברנו בדיוק על זה, על איך עושים דברים כאלה, והוא היה ממש בפרטים של מה שאנחנו עושים. אז כמו שאני אומר, לגבי יהודה ושומרון, אני חושב בסוף אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים את הליכוד עם יוזמת סיפוח, מדברים על סיפוח, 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 הם אפילו קיבלו החלטה פורמלית של מרכז הליכוד שהם תומכים במדיניות הסיפוח. ואני חושב ש... לא עכשיו, אני יודע, אני רואה את זה בכל מקום, גם בנתונים וגם בכל דבר אחר, שרוב הציבור הישראלי, הוא אמנם לא עוסק בנושא הפלסטיני, הוא לא עוסק בזה, הוא עוסק בנושאים אחרים שמזיזים אותו לעסוק בנושאים אחרים, אבל רוב הציבור הישראלי מבין היום שאנחנו צריכים להיפרד מהפלסטינים. רוב הציבור מבין שאנחנו חייבים לשמור את ישראל גם יהודית וגם דמוקרטית, ואני מאלה שהסדר של הדברים פחות מעניין אותי. זה לפני זה, זה אחרי זה, כל מה שואלים את השאלות האלה, הלא חשובות האלה, שלא משפיעות על כלום. אנחנו גם יהודים וגם דמוקרטים, ורוב הציבור יודע שאנחנו חייבים ליזום מעשים שיבצרו גם את הביטחון שלנו וגם את העתיד שלנו. ואנחנו כולם יודעים שהדרך לשם לא עוברת בהמתנה חולמנית כזאת לתהליך שלום, אלא ביוזמה שלנו. וכשאתם מסתכלים על הציונות, הציונות היא כולה יוזמה. מה זה הציונות? יוזמה של ביטחון, של התיישבות, של כלכלה, של שלום, הכל סביב יוזמה ולא סביב אפתיות, או סביב נמתין ונראה מה יהיה. ולכן גם היום אנחנו חייבים להמשיך לפעול בנחישות ולקדם מהלכים כאלה שבעצם יקבעו גבולות ברורים במדינת ישראל. מדינת ישראל לא צריכה לחכות לפלסטינים, אנחנו לא צריכים לחכות שאבו מאזן ישנה את האמירות שלו, או שמשהו יקרה בינו לבין החמאס בעזה. ואני חושב שהדרך, אבן הדרך, אבן הראשה, שיכולה לאפשר בעצם איזשהו תהליך שבסופו של דבר נראה תהליך שלום אמיתי, צערי, זה לא בא מכיוונים שלו של טראמפ, ואני לא מאלה שיושבים ומחכים לראות מה התוכנית של טראמפ אומרת, כי בסוף, אם לא יוצרים אמון בין הצדדים, שום דבר לא יקרה, והמשימה שלנו בסופו של דבר זה ליצור אמון בין הצדדים, בין המנהיגים, בין העמים. אין מה לעשות, מסע ומתן בלי אמון לא מצליח, ובכדי לבדול את האמון הזה, כמו שאני אומר, אסור לחכות למתווכים, אסור לחכות לתוכניות חיצוניות, ואסור לחשוב על איזושהי תוכנית שמישהו יכפה על מישהו, כי אף אחד לא יכפה על אף אחד תוכניות, לא על ישראל וגם לא על הפלסטינים. בסוף, שני הגופים האלה, שתי הישויות האלה, אם אחד מהם לא ירצה, אז זה לא יהיה. אני לא רואה מישהו כופה על אחד מהצדדים. ובעיניי, כדי לבנות את האמון, צריך להכין במה שתלוי בנו. מה שתלוי בנו זה להפסיק את הבנייה לחוץ לגושי התיישבות, זה להעצים ולחזק את הכלכלה הפלסטינית, כי זה משרת גם אותנו, זה להקל על אורחות החיים של הציבור הפלסטיני, זה להעביר שטחי C שאפשר להעביר ולהפוך אותם, להגדיר אותם כ-B, כל עוד אין פגיעה בביטחון, לעשות את הצעדים האלה בלי לבקש תמורה מיידית באיזשהו מסע ומתן, אלא לעשות את הדברים האלה כי הם משרתים אותנו, הם ייצרו תקווה גם בצד השני, הם יאפשרו לנו גם לדרוש בדרך הרבה יותר נחושה את הפסקת ההסתה וגם לקבל אותה, את הפסקת ההסתה ברשות. וזה גם יצליח לייצר שינוי ברטוריקה בין המנהיגים, כי הרטוריקה בין המנהיגים קובעת בסופו של דבר הרבה מאוד מההוויה שלנו במזרח התיכון. אני חושב שגם לגבי העיתוי, רוזי קצת נגע בזה, זה העיתוי, זה הזמן לעשות מעשים, זה הזמן, אנחנו בנקודת הזמן הכי טובה לפתוח במסע ומתן, מדינות ערב מאוד רוצות בזה, מאוד חוששות מהאיראנים, אין באמת איומים צבאיים במדינת ישראל, כל מה שהיה כבר די התפוגג. העולם יותר קשוב לנושא הטרור, יותר מבין אותנו מבעבר. וארצות הברית, מה לעשות, באמת היום קרובה יותר מאי פעם לישראל, לפחות המשטר הנוכחי. יש עם זה סיכונים אחרים סביב התמיכה הדו-מפלגתית, אבל לפחות כרגע, כמו שזה נראה, זה משטר שתומך מדינת ישראל, ככה שכל התנאים בעצם
אומרים שזה הזמן לנהל מסע ומתן, לא כשאתה נחלש, לא כשאתה במשבר, אלא כשאתה חזק בנקודת הזמן הזאת. ואני חושב שבאמת, אם נסכם, אז אחרי באמת עשור שלם של תעתועים, החלופות המדיניות היום מאוד ברורות. ב-2015, בבחירות של 2015, לא היה ברור בדיוק מה קורה. כי נתניהו אמר שתי מדינות לשני עמים, המחנה הציוני גם שתי מדינות לשני עמים, חלק מהאנשים התבלבלו. לא הבינו, אוקיי, מה ההבדל? היום מאוד ברור מה לא. מה אנחנו נותרנו בפתרון שאנחנו מאמינים פה, ונתניהו כבר לא שם, כך שההבדלים היום בין המחנות, גם פוליטית, הם מאוד מאוד ברורים ומאוד מאוד חדים. והחלופות גם מאוד ברורות, יש את נתניהו, ממשלת הימין, עם חלומות הסיפוח שלהם, עם מיליוני פלסטינים שהפכו בסופו של דבר לאזרחי מדינת ישראל בדרך כזאת או אחרת. ומצד שני יש אותנו, מפלגת עבודה, המחנה הציוני, עם מחויבות ברורה להיפרדות על בסיס עיקרון שתי המדינות לשני עמים. מדינת ישראל חזקה, יהודית, דמוקרטית, ולצידה מדינה פלסטינית מפורזת. ואנחנו מחויבים להמשיך בדרך הזאת, אנחנו מחויבים להמשיך ולקדם, ליזום ולא להרבות מהמחויבות שלנו לעתיד מדינת ישראל. תודה רבה.